שירל אלום מאיר שלנו, כתבת לענייני התיישבות, שהיא עדיין בכלל בחופשת לידה, האישה המדהימה הזאת. מזל טוב. רק לפני חודש וחצי ילדה, והיא עיתונאית בכל רמה חבריה. וכל הכבוד לשירל, בוקר טוב. בוקר טוב, שי. תני לנו תמונה של האירועים ביום שישי. אז אנחנו מדברים על אירוע שבאמת נמצא כרגע בלב הסערה התקשורתית, ובמהלך כל השבת דווח כאירוע של טרור יהודי כלפי תושבים ערבים של בורקה, אבל התמונה היא שונה לחלוטין, ואנחנו נעשה רגע הסדר. באמת, קצת לפני כניסת שבת, רואה צאן בודד של המאחז עוז ציון, מגיע לאחד הערים שסמוך כ-700 מטר מהכפר בורקה, ונמצא במחלוקת לגבי מעמד השטח. מבחינה חוקית, מגיע לשם כדי לראות את הצאן שלו. למקום מתחילים לעלות מספר פורעים ערביים שכבר במשך החודשים האחרונים, באמת התחלנו עוד לפני שיצאתי לחופשת לידה לדווח על זה בערוץ, ישנה עלייה גדולה בתקיפת אירועי צאן באזור של בנימין, מעין מאבק על השטח בין נוער הגבעות לתושבי הכפרים. מתחילים לעלות פורעים באירוע שאנחנו כבר מתחילים לזהות שקורה כמעט כל שבת וכמעט סוף שבוע שי, של תקיפת הרועים. הרועה מיד מתקשר להזעיק תגבורת של יהודים שיגיעו לשם כדי להגן עליו, ובאמת אחד האנשים שמגיעים לשם הוא באמת יחיאל, הפצוע הקשה באירוע הזה. הוא ומספר חברים שלו ששוהים ביישובים סמוכים, שבכלל אינם תושבי המאחז עצמו, מגיעים לשם כדי להגן עליו. מתפתח שם עימות שמתמשך במשך כמעט שעתיים וחצי, ולפי מה שאומרים בצבא, לא, אף אחד מהצדדים לא דיווח עד סוף האירוע. באירוע הזה נורים לעבר היהודים זיקוקים, אבנים, סלעים, גם הם מצידם מגיבים. תושב בורקה, הכפר הערבי שאיתו שוחחתי, באמת בעילום שם לחלוטין, כמובן אומר אפילו שהיהודים באירוע הזה הפגינו יותר מדי זהירות, כלומר הצד היהודי במאבק הזה באמת היה זהיר. שירי, למה בעצם לא פונים לצבא לבקשת סיוע ועזרה, אלא פונים למתיישבים האזור? כמו שאמרתי, האירועים האלה של תקיפת רועים קורים הרבה בזמן האחרון, והרבה מהתושבים שם פשוט התייאשו מלקרוא לצבא שיגן עליהם, בגלל מספר אירועים שבהם לא היו מעצרים, לא זה וכן הלאה. גם הצד הערבי לא מזיק את הצבא בזמן. כך לפחות לפי מה שאומרים בדובר צהל, אבל כן, ייתכן מאוד שזאת אחת הבעיות בניהול של האירוע. שירל, כשיוצאים רואים לראות את צונם ואת מקנם, בכמה רואים מדובר? מה בעצם מספר האנשים שיוצאים לשטח? כאן אנחנו מדברים על רואה צון בודד. זה יכול להיות רואה צון, שני רואים. שניים גג, והם מתמודדים עם עשרות, נתקלים בעשרות רבות של מאות. כלומר, אנחנו מדברים כאן על מאות, ושי, אירועים של מאות פורעים פלסטינים שתוקפים דיורות יהודי, זה ממש לא חריג בשטח ביהודה ושומרון, זה משהו שקורה כל הזמן. אנחנו רק נמשיך לסוף האירוע, איך האירוע מסתיים. האירוע מסתיים בכך שאחד הפורעים משליך סלע לעבר אותו יחיאל, פוגע בראשו, הוא נפצע קשה, ובכוחותיו האחרונים הוא שולף את הנשק שאותו נושא ברישיון לצרכי הגנה עצמית, כן? ויורה לעבר אותם פורעים, מה שמביא למותו של אותו ערבי שכרגע הוא עצור בחשד להריגתו. זאת אומרת, לפי התיאור שלך, מדובר על מעצר שהוא ערך בחמישה ימים. לפי התיאור שלך, גם אלישע ירד, שהוא יחצן מוכר, והוא בעצם מדברר הרבה מאוד את הרועי צאן ואת האנשים שאין להם דוברות רשמית ביהודה ושומרון. הוא עושה עבודה כזאת של בעצם להגן תקשורתית על תושבי יהודה ושומרון. שירל, אני רוצה רק לדייק את הפרטים. את אומרת שבעצם אותו מתיישב שנפגע מאבן, לאחר שנפגע באבן, מהאבן, שלף את נשקו וירה. זה ההגדרה של הגנה עצמית. כמובן, אנחנו רואים אותו שוכב שם בפציעה מאוד מאוד קשה בראשו, בגולגולת, שבר בגולגולת, זה לא... בסוף הכותרת היא פלסטיני נורא. כן. פשוט לא יאומן. כן, אנחנו, שוב, אנחנו רואים פה, קצת לפני שבתי, חופשת לידה היה אירוע של תקיפת רועה צאן בדרום הר חברון, בחור בשם ישראל, שהוא פשוט נפצע בראשו כי הוא לא
היה מסוגל להגן על עצמו, כי עמדו מספר פעילי שמאל עם עצמה, אמרו לו, תיזהר להגן על עצמך, אתה יודע איך להסתיים. במקרה כאן של יחיאל, גם הוא נמצא כרגע במצב מורכב משפטית, בגלל שהוא הגן על עצמו, ובגלל שהוא הגיע לשם מלכתחילה, כדי להגן על אותו רועה צאן במאחז, וכמו שאמרתי, העצור הנוסף הוא אלישע ירד, שעצור ככל הנראה בחשד לשיבוש מהלכי חקירה, או משהו כן. שלא קשור לאירוע ההרג עצמו. זה בגדול האירוע, ומה שאנחנו מתבשרים כמובן בשעות האחרונות, זה שגם האמריקאים מגנים את אותו הרג של ערבי, באימותים האלה. ברור, זה כמו לומר שם אזרחה הבוקר במזרח. שירל אלום נעיר, תודה רבה. ותשובי לעניינים חשובים לא פחות, חופשת הלידה שלך. מה זה, הולדת בן או בת? בן, בן. בן, בן. אל תרמות. בן בישראל. יופי, שירל, תודה רבה. כן, תודה. צמרת, תודה רבה, תודה רבה.